לילה טוב לכם, היום הזה מהדורת יום שלישי, אנחנו פותחים את התוכנית עם ההמלצות של המשטרה להעמיד לדין את ראש הממשלה בנימין נתניהו, באשמת שוחד בתיק המתנות המכונה תיק 1000, ובתיק השיחות של נתניהו עם מול ידיעות אחרונות ארנון מוזס, המכונה תיק 2000. אנחנו רוצים לומר שלום לכתבים שלנו, אלירן טל, הכתב הפוליטי-מדיני שלנו, ולירן לוי, כתב שלנו לענייני משטרה. נתחיל עם הכותרות שלכם, לירן. כן, אז אף אחד לא ייפול מהכיסא. המשטרה ממליצה להעמיד לדין את ראש הממשלה בתיק 1000 ו-2000, ואולי הדבר החשוב יותר מבחינת ראש הממשלה זה שהתפקיד של המשטרה רובו יסתיים היום, ומעכשיו מי שיקבל את ההחלטה זה היועץ המשפטי והפרקליטות, אך ורק לפי החומרים הקיימים ולפי הראיות. כן, נראית. נתניהו, לפחות מבחינתו, משדר עסקים כרגיל. הלילה הוא מגיע לכנסת להצבעות על התקציב. מחר ינאם בכנס בתל אביב, ביום חמישי טס למינכן להשתתף בכנס ביטחוני גדול. הוא מתכוון כן. להמשיך להוביל את הקואליציה, מבין שיקח הרבה מאוד זמן, לפחות חצי שנה, עד שהתיק הזה יתגלגל להחלטות של ממש. כן, עוד מעט אנחנו נרחיב בעניין הזה ונביא עוד דברים, אבל עוד קודם לכן אנחנו רוצים לראות דברים שאומר הערב ראש הממשלה בנימין נתניהו בהצהרה מיוחדת מביתו. היום הזה לא שונה מימים רבים אחרים שעברו עליי ב-20 השנים האחרונות. מאז שנבחרתי לראש הממשלה, כמעט שלא היה לי יום אחד בו לא הותחו נגדי השמצות וטענות סרק. ותוקפים לא רק אותי, תוקפים בצורה אכזרית ומרושעת גם את אשתי ואת ילדיי כדי לפגוע בי. זה כואב לי. כי אני אוהב אותם מאוד. בשנים הללו הופעלו לחצים כבירים לפתוח נגדי לא פחות מ-15 בדיקות וחקירות למטרה להפיל אותי מהשלטון. כולן החלו בכותרות מפוצצות, בשידורים חיים מהאולפנים, חלקן עם המלצות משטרה מרעישות, בדיוק כמו הערב. כל הניסיונות הללו, בלי יוצא מן הכלל, הסתיימו בלא כלום. וכיוון שאני יודע את האמת, אני אומר לכם, גם הפעם הדברים הסתיימו בלא כלום. לירן לוי, אולי אחת ההפתעות שאני חושב שרבים הופתעו הערב, זה הסיפור הזה של חוק מילצ'ן, חוק ה... תושב חוזר, שבסיפור הזה מעורב גם שר האוצר לשעבר יאיר לפיד. מה קורה שם בסיפור הזה? מה ההמלצה של המשטרה בעניין הזה? ההמלצה היא חד משמעית, זה עיקרי החשדות, היא העמדה לדין, המשטרה מדברת על חוק מילצ'ן, אותו חוק שהיה שווה למילצ'ן הרבה מאוד כסף. למעשה, בגדול, החוק הזה אומר, הרי מילצ'ן התגורר בחול, כן. שכאשר הוא חוזר, כתושב חוזר לארץ, הוא לא צריך להצעיר על נכסים ועל עסקאות בהיקפים כספיים גדולים שהוא עשה בחוץ לארץ. הפטור הזה ניתן ל-10 שנים, למעשה בחוק הזה ביקשו להגדיל את תקופת הפטור בעוד 10 כן. שנים נוספות, ועד כן. המפתח בפרשה הזאת הוא לא אחר מאשר שר האוצר יאיר לפיד, היריב הפוליטי כן. של ראש הממשלה. אלירן, איך יאיר לפיד נכנס לעניין הזה? לפחות אני מבין שעל פי המשטרה הוא מסר עדות, והופך פתאום לעד מרכזי. אני חושב שגם הוא הופתע הערב מהעניין הזה. הוא ידע שהוא מסר עדות, הוא מסר גם לחברי המפלגה שלו הערב את הפרטים על העדות שהוא מסר במשטרה. סך הכל מדובר בפגישה שהוא קיים עם מילצ'ן. אגב, יש גם קשר הדוק מאוד בין השניים האלה. כן, חברים טובים, שנים רבות. למילצ'ן, וכבר עכשיו מקורבי... היה תיווך של יאיר לפיד למילצ'ן לערוץ טלוויזיה. נכון, וכבר עכשיו מקורבי נתניהו מעבירים דף מסרים מאוד ברור לחברי הליכוד. תתקפו את לפיד ואת הקשרים שלו למילצ'ן. למה כן. את זה לא חוקרים? כן. אומרים בליכוד, נשמע הרבה על המשולש הרומנטי הזה, אפשר לומר. אבל, מה קרה? מילצ'ן נפגש עם יאיר לפיד ועם אנשים ממשרדו, כשהוא היה עוד בשר האוצר, כן. שמע את הטענות של מילצ'ן בנוגע לחשיבות החוק. בסופו של דבר לפיד, לדבריו, לא רצה לקדם את החוק הזה. כן, נתניהו כן. שאל אותו עוד פעם או פעמיים בסוגיה, הוא אמר, אני לא מתכוון לקדם את החוק, ועובדה שבסופו של דבר נתניהו לא קידם את החוק, גם לא במהלך השנתיים okay. האחרונות. עוד מעט ננסה להבין את העניין המשפטי, אבל חבר הכנסת מיקי זוהר מהכנסת מצטרף אלינו. חבר הכנסת זוהר, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. איך אתם מקבלים את המלצות המשטרה בערב זה?
בכעס גדול, בתחושה שהאמון שלנו בהחלטות המשטרה פשוט עבד. לצערי הרב, משטרת ישראל במגוון רחב של חקירות של אישי ציבור ושל אנשים מפורסמים מקבלת תמיד החלטה זהה, והיא להמליץ על הגשת כתב אישום. לשמחתי או לצערי, ברוב המקרים ההמלצות האלו לא מתקבלות. כן. כנראה שהלחץ התקשורתי והלחץ של השמאל עבד גם על המשטרה. אתי קיבלה החלטה בעיניי שערורייתית ומופרכת, להגיש נגד ראש הממשלה או להמליץ להגיש נגד ראש הממשלה כתב אישום בגין עבירות שוחד. זו בעיניי החלטה לא נכונה של המשטרה, שלצערי הרב באמת יכולה להביא לכדי מצב, כן, שתהיה פה הפיכה, כן, שלטונית. כן. חבר הכנסת זוהר, זה אלירן טל, אתה הופתעת גם לגלות שיאיר לפיד הוא עד מרכזי בפרשת אלף? אני אגיד לך מה בעיקר הייתי מופתע לגלות. לפני מספר דקות, או כחצי שעה, התראיין מר סיגלוביץ', מועמד ברשימת יש עתיד, שהיה חוקר בכיר, אפילו לדעתי מפקד, 433. אגב, כל חוקרי המשטרה שחוקרים היום את ראש הממשלה, כפי הנראה גם חברים טובים שלו. האיש הוא מועמד במפלגת יש עתיד. כן. ואנו למדים מהרעיון שלו שהוא מסרב לומר האם הוא ידע שיש פה מעורבות של ראש מפלגתו בחקירה. אז הדבר הזה קודם כל מאוד מחשיד. הוא מערר אצלי תיאוריות קונספירציה מאוד מאוד מעניינות שאני הולך לבדוק בוועדת חקירה ממלכתית בכנסת. כי לעניות דעתי, יש עתיד היו מעורבים בחקירה נגד ראש הממשלה. כשיש עד עוין שקוראים לו יאיר לפיד, שהולך ואומר דברים נגד ראש הממשלה ובלבד כדי להדיח אותו מתפקידו, שהרי זה כל מטרתו הפוליטית הציבורית ואיך שלא תהפוך אותה והאישית, אנו למדים שמשטרת ישראל לוקחת עדות עוינת כזו, נסמכת עליה על מנת לקבוע שצריך להגיש נגד ראש הממשלה כתב אישום בגין עבירות שוחד. האם אין פה משהו שהוא מעורר חלחלה? אני מרגיש ברגעים אלו מרומה. אני מרגיש בסיטואציה בה אמון שהיה לי במשטרת ישראל בחקירות של אנשים מפורסמים ונבחרי ציבור עבד לחלוטין. Okay. אגב, אני לא אתפלא גם אם מחר ינסו להמציא עליי או על חבר כנסת אחר משהו בלבד כדי שהם יוכלו לומר שהם רוטפים אחרי נבחרי ציבור וכדומה. בעיניי הדבר הוא חמור, כן, וצריך לעשות לעניין זוהר, הזה חבר הכנסת זוהר, אני מאמין שגם אתה ישבת הערב וצפית בנאומו של ראש הממשלה. תקן אותי אם אני טועה, אבל דבר אחד לי לפחות היה חסר באמירות שלו, החשה גורפת להאשמות החמורות. נכון שהוא דיבר על תרומתו לביטחון המדינה ותרומתו לסגסוגה ואת הרצון שלו להמשיך לכך, אבל היה חסר שראש הממשלה יחיש את האשמות החמורות הללו. ההפך, בחלק מהמקרים הוא אפילו הודה. ראש הממשלה אמר במפורש אין ספור פעמים שהוא קיבל מתנה מחברו הטוב ארנון מילצ'ן. הוא לא הכחיש את זה, אבל מפה עד לכדי עבירת שוחד זה הרי שקר מוחלט ומסולף. לגבי נוני מוזס, ראש הממשלה אמר, אכן ישבתי נוני מוזס ושוחחנו ודיברנו. הוא לא הכחיש את הטענות הללו, ולכן אם הייתה המשטרה, כן, מחליטה להמליץ על הגשת כתב אישום בעניין הפרת אמונים, לא הייתם שומעים אותי מתקומם ומתרעם. מהרגע ששמענו שהחליטה להמליץ על עבירות שוחד, פה הדבר הזה בעיניי הוא אחד מהדברים ההזויים שנתקלתי בהם, גם כמשפטן בוגר תואר ראשון ותואר שני, וגם כבוגר החטיבה לקרימינולוגיה באקדמיה בה למדתי. הדבר הזוי ומנותק מהמציאות, כן. ולכן אני סבור שפה המשטרה, כן, חטאה לתפקידה, נקודה. חבר הכנסת מיקי זוהר, לירן, יש לך עוד שאלה? כן, חבר הכנסת זוהר, האם אתה חושב שראש הממשלה ובכלל הקואליציה יוכלו לתפקד כמו שעשו עד עכשיו למרות העננה הזו שהולכת והופכת להיות אפורה יותר ויותר? כרגע אין המשך של חקירה, החקירה הסתיימה, אנחנו צריכים להמתין להחלטתו של היועץ המשפטי לממשלה. אני סבור כמעט במאת האחוזים שהיועץ המשפטי לממשלה לא יחליט להגיש פה כתב אישום, כן, בגין עבירות שוחד. ייתכן מאוד שהוא ירצה להגיש כתב אישום בעבירות של הפרת אמונים. אגב, מדובר בעבירה שאין עם הקלון, ולכן גם במקרה של הרשעה ראש הממשלה יכול לקיים בתפקידו, ואז הציבור ישפוט כפי שאנחנו רוצים,
כפי שמיליון אנשים תמכו בנו בפעם הקודמת, שיכריעו האם ראש הממשלה צריך להמשיך להיות ראש ממשלה בהתאם למה שהוא עושה במרכיב הביטחוני, הכלכלי, החברתי, הבינלאומי, או שמה צריך להחליף אותו כדי שיאיר לפיד, האיש המוכשר, בוגר עיתון המחנה, יהפוך להיות ראש ממשלת ישראל כן. במדינת ישראל. חבר הכנסת מיקי זוהר, לירן לוי מהאולפן, אתה דיברת על הקמת ועדת חקירה פרלמנטרית, ואנחנו כבר יודעים שלוועדת חקירה פרלמנטרית אין באמת שיניים, והיא לא באמת יכולה לעשות משהו. אז בוא נדבר רגע על הרמה הפרקטית. לא, לא. מה באמת אתם יכולים ידידי, לעשות? ידידי, אני חושב שאתה טועה. תבדוק את הדברים. ועדת חקירה פרלמנטרית היא בעלת סמכויות רבות. אני אומר, ועדת חקירה פרלמנטרית היא בעלת סמכויות כן. רבות ושיניים שיכולות לנשוך מאוד חזק. כשצריך להגיע לחקר האמת, יש לה כוח אדיר, וייתכן שצריך להקים אותה בפרשה הזאת, כן. ואני גם הולך לבדוק את זה עם יושב ראש הקואליציה, אוקיי. כי בעיניי תיאוריית הקונספירציה שיש בידי, בקשר ליש עתיד, ולהדחת ראש הממשלה מתפקידו, יחד עם משטרת ישראל, עם ההמלצות כן. שהוגשו, היא תיאוריה שחייבת להיבדק. טוב, חבר הכנסת מיקי זוהר מהכנסת, תודה רבה לך. אלירן טל, דברים שמוציא עכשיו יאיר לפיד, עד מרכזי, צריך לומר, בפרשה הזו. כן, הוא אומר, מסרתי עדות, כמו כל אזרח שומר חוק, סירבתי להעביר את חוק מילצ'ט, למרות הלחצים. בסדר, סך הכל דברים שאמרנו וידענו אותם. הוא אומר, עמדתי בלחצים, עשיתי את מלאכתי כאזרח שומר חוק, הוא יבדוק בימים הקרובים את הסקרים. זה מה שמעניין את לפיד. הוא נמצא בתקופה מאוד טובה בסקרים, התחזק מאוד על חשבונו של אבי גבאי, מאוד מעניין אותו לראות כן, אם המגמה כן, הזו בציבור כן, תמשיך, כן. למרות שפתאום הוא מצורף לפרשה שהוא לא רוצה אבל, להיכנס אליה משל חקירה. אבל צריך להגיד, לפיד חוטף חצים חזקים מאוד הערב מכל הקואליציה. בעיקר מהמפלגות החרדיות. גם מפלגות החרדיות, כלומר, גם יאיר לפיד אחרי שיבחן את הסקרים ויגלה שאולי הוא עלה בעוד 3-4 מנדטים, יצטרך לעשות מחורתיים את המתמטיקה הפשוטה ולהבין שעם כל הכבוד, עם כל זה, הוא עדיין לא מקים לא גוש חוסם וגם לא גוש מנצח. בוודאי, הוא מבין את זה נכון לעכשיו. בגלל זה אני אומר, אין סיבה באמת ללכת לבחירות, מבינים את זה באמת כל הצדדים, כן. גם בקואליציה וגם באופוזיציה. אף אחד כרגע לא ממהר ללכת אל הקלפי, גם לא נתניהו עצמו, למרות שיש מי שמייעצים לו לעשות את זה, אבל אין באמת שום סיבה. הקואליציה עצמה יציבה, גם הצלע החלשה יותר בה, כחלון, כרגע שותק, אבל אני מאמין שהוא מחכה. לימים הקרובים, לראות מה הלך הרוח הציבורי, תקשורתי, זה חשוב לו מאוד. הוא רוצה להישאר במשרד האוצר נועם, והוא יישאר שם. אבל הוא רוצה קודם כל לראות מה אומרים ברחוב לפני שהוא ייתן את ההצהרה. טוב, עוד מעט ניגע גם בכחלון, גם בנט, גם לפיד, גם נושא שהציבור צריך לשפוט. אולי דבר חשוב שאנחנו פחות מדברים עליו היום, וגם יאיר לפיד וגם חברי הכנסת מהשמאל צריכים להסתכל עליו טוב טוב. מה שאנחנו רואים כאן היום זה את ראש הממשלה בנימין נתניהו. שיזהרו וישימו לב כי מה שקורה היום, ואני לא מדבר על חלק מהחשדות שמעלים, אני מדבר על ההתנהלות של המשטרה לאורך כל הפרשה הזאת, ותן לי להכניס אנקדוטה קטנה, שאולי תסרטט לך איך המשטרה, תסכם, איך המשטרה התנהלה לאורך כל הפרשה. היום אנחנו מקבלים כתבי המשטרה, הודעה מהמשטרה שבשעה 8 בערב תערך שיחת ועידה לכתבים, תדרוך לקראת פרסום ההמלצות. אני עולה על הקו בשעה 8 בערב, אני וכתבי משטרה נוספים, אנחנו ממתינים משעה 8 עד לערך 8:30, 8:40, בדממה מוחלטת על הקו, אף אחד לא מדבר איתנו, כאשר במקביל, בכל הזמן הזה, אנחנו רואים שלא מפסיקות לצאת לזרום כן, כותרות. הדלפות. כן. הדלפות, מכלי תקשורת שונים, ככה שאני לא מבין מה צריך לתדרך את הכתבים אחרי, זאת אומרת, להדליף לכתבים מסוימים ספציפיים מידע, ואז לתדרך כתבים כן. אחרים, לי זה נראה מאוד מוזר.